שגורמת להאטה במשק. בדרך כלל משברים מהסוג הזה או מיתון מהסוג הזה הוא לא ארוך והוא לא קשה אם הוא קורה פעם ראשונה, ואנחנו בפעם ראשונה, עוד לא היה. למה אני אומר פעם ראשונה? כי אם זה חוזר, נגיד אינפלציה עולה, ריבית עולה, ואז אינפלציה יורדת וריבית יורדת ושוב פעם אינפלציה עולה, אז זה הופך למשבר יותר קשה. זה מה שקרה בארצות הברית, ולא רק בארצות הברית, בשנות ה-70, 60, 70, תחילת שנות ה-80 של המאה הקודמת, שהיו ארבע גלים של אינפלציה, אחד יותר חזק מהשני, בכל פעם ריבית עלתה יותר מפעם הקודמת, והפגיעה במשק הייתה יותר ויותר קשה, עד שבתחילת שנות ה-80, מי שהתעניין היה נגיד בנק מרכזי אמריקאי, קראו לו פול וולקר, הוא העלה ריבית ל-20% וגרם לשני מיתונים אפילו ברצף, קשים מאוד בכלכלה ארצות הברית, אבל זה היה המחיר של ניצחון על אינפלציה. אז נקווה שהפעם זה יסתיים בגל ראשון ולא נגיע לגל שני, אבל מה שנקרא אי אפשר לפסול את זה, גם אז קיבלו ובסוף קיבלו ארבע גלים של אינפלציה. סיבה שנייה, מדוע אני חושב שהמשבר הזה לא הולך להיות קשה וממושך, שאנחנו נמצאים אחרי הקורונה בנסיבות מאוד ייחודיות של עודף, של חוסר עובדים, מחסור בעובדים, וזה בכל העולם. אתם רואים כאן כמות משרות פנויות, מדד בעצם, שהולך מתחילת הקורונה עד היום ומתייחס למדינות שונות, ובכל מדינה חסרים עובדים. חסרים עובדים בתחומים שונים, ובינתיים אם יש הקלה אז היא מאוד מאוד קטנה. עדיין אני יכול להגיד לכם, אני עובד במיטב. לפני כמה ימים באתי למשרד, מצאתי על השולחן שלי איזושהי הוגייה וגלויה כזאת מהכוח אדם, חבר מביא חבר, תביא חבר ותקבל מאיתנו איזשהו פרס מהחברה. זאת אומרת, מחפשים עובדים, לא מוצאים, פונים לעובדים אחרים. זה המצב שהוא בכל העולם פחות או יותר. זה שונה מאוד ממה שאנחנו מכירים לפני המשברים הרגילים. בדרך כלל, כשמגיע משבר, אין איזשהו עודף או מחסור בעובדים, אין עודף עובדים, יש עודף עובדים בדרך כלל, ואז ברגע שיש סימנים ראשונים של המשבר, החברות מתחילות לפטר עובדים מהר מאוד, ואז זה גלגל שמתחיל, מה שנקרא, כמו כדור שלג, מפטרים עובדים, אנשים פה קונים פחות, אנשים קונים פחות, מפטרים עוד עובדים, וככה זה, ככה המשבר מתגלגל ומתרחב. אז זה לא המצב היום. היום אפילו בארצות הברית כל מיני סקרים מדווחים שחברות שכבר מרגישות קשיים בביקוש לסחורה שלהם, לסחורות שלהם או לשירותים שלהם, מעדיפות לא לפטר עובדים או פחות לפטר עובדים, אלא להגיד להקפיא גיוסים. כן? לא, אני לא אומר שאין פיתורים, אנחנו רואים בארץ בכל מיני חברות הייטק בעיקר, אבל זה בינתיים מינורי מאוד, כי כמו שאמרתי, יש מחסור בעובדים. דבר שני, יש עודף כסף. אתם אולי, לא כל אחד מרגיש את זה, רבים לא מרגישים את זה, אבל אם נסתכל על הסטטיסטיקה, וזה מה שאתם רואים בגרפים האלה, בצד שמאל זה מתייחס לארצות הברית, כמות הכסף בחשבונות הבנק של משקי הבית והחברות, אנחנו רואים שהיה פה זינוק ממש בתקופת הקורונה, ובצד ימין זה גרף שמתייחס לאירופה, אותו דבר, וגם פה אנחנו רואים שזה הרבה הרבה מעל המגמה ארוכת הטווח. איך זה נוצר? זה נוצר בתקופת הקורונה בעיקר, בגלל שהממשלות והבנקים המרכזיים בכל מיני צורות הזרימו כסף לחשבונות הבנק, גם של החברות וגם של משקי הבית, מענקים, תמיכות, כל מיני הלוואות מסובסדות ובדרכים אחרות, והכסף הזה נשאר שם. אנשים גם חסכו, בואו נזכור שישבנו בבית ולא יכולנו לבזבז על כל דבר, ואז נוצר גם חיסכון כתוצאה מהמצב הזה. ולכן העודפים האלה עדיין ממשיכים, והם משמשים, תומכים בצריכה ובחיסכון, זאת אומרת זה לא שאנשים כבר מה שנקרא מגרדים את התחתית, אלא המצב הוא יותר טוב. בוודאי שתגידו לי ובצדק, זה לא כל אחד, יש כאלה שיש להם יותר ויש כאלה שאין להם, אבל בסך הכל במערכת יש הרבה כסף, יש חסכונות גבוהים והם ממשיכים לתמוך בצריכה.
עוד דבר שהייתי מציין בתור איזשהו בולם זעזוע של המיתון, אלה השקעות שהן לא כל כך תלויות באיזה מצב הכלכלה. על מה אני מדבר? קודם כל, קורונה יצרה מצב, הנה אנחנו מדברים בזום, לפני הקורונה לא ידעתי מה זה זום, יצרה מצב של שימוש הרבה יותר מוגבר בטכנולוגיה, בכל מיני טכנולוגיה, כולל כל מיני דברים שמתרחשים במה שנקרא מרחוק, לימודים, עבודה, קשר עם העובדים, קשר עם הספקים, קשר עם הלקוחות. אז השקעות בטכנולוגיה זה משהו שהוא חייב, חברות חייבות להשקיע וממשיכות להשקיע, וזה לא קשור כל כך האם משק במיתון או בהאטה, זה מה שנקרא צו השעה. דבר שני, השקעות שקשורות בשינויים במה שקרוי שרשרת האספקה. לפני הקורונה, אם אתם זוכרים, משעקב התחילה מלחמת סחר בין ארצות הברית וסין, ארצות הברית הטילה כל מיני מכסים על הסחורות הסיניות, סינים גם הטילו על הסחורות האמריקאיות, הסיפור הזה התרחב גם מעבר לשתי המדינות האלה, אחר כך הגיעה קורונה, בקורונה היה מחסור גדול מאוד בכל מיני מוצרים, פשוט כי האוניות לא הגיעו, המפעלים לא עבדו, אחרי כל הסיפורים האלה, וזה ממשיך אגב, לא שיש קורונה, אבל יש כל מיני מגבלות וקשיים, ובסין עכשיו סוגרים אזור פה ואזור שם, החברות בצדק, חברות רבות בצדק הבינו ששיקולי היעילות לייצר במקום הכי זול, זה לא השיקול היחיד, יש גם שיקול אמינות הספקה, כי אם אני מייצר זול אבל זה לא מגיע אליי, או שזה מגיע אחרי כל מיני מכסים וקשיים, אז זה לא טוב לי, והתחילו להעביר מפעלים, להקים מפעלים גם בארצות הברית וגם באירופה וגם במדינות אחרות, כל זה גם דורש השקעות גבוהות וכל זה גם לא קשור כל כך האם המשק הוא במיתון או לא במיתון, פשוט חייבים לעשות את זה. אני אזכיר גם השקעות של המדינות בכל מה שקשור לאנרגיה ירוקה, כמובן שכל מי שקורא על זה מכיר את זה, אלה תוכניות של הממשלות שהם כבר אושרו גם בארצות הברית, גם באירופה, וגם ההשקעות האלה לא קשורות לאיזה שהם מיתון, או יש מיתון או אין מיתון, זה אושר וזה מתבצע. כך שיש פה מכלול של דברים שציינתי, גם הסיבה למשבר, גם החסכונות של הציבור, גם מחסור בעובדים וגם השקעות שהן אמורות, מה שנקרא, לרקח את המשבר הזה ולהפוך אותו לא לקשה מדי, אלא ליותר קל אולי, קל זה לא אומר שלא נרגיש, כולם ירגישו, אבל לא משבר כמו שהכרנו לדוגמה ב-2008. זאת הערכה כמובן. אינפלציה, אז אמרתי כבר מילה אינפלציה, וזה באמת משהו שקרה לנו בוא נגיד בשנה וחצי האחרונות, אחרי הרבה שנים שאנשים פשוט שכחו מה זה אינפלציה. לא הייתה אינפלציה, למעשה במיוחד בעשור האחרון, הבנקים המרכזיים שהוקמו כדי להילחם נגיד אינפלציה, ניסו לדרבן אינפלציה, לעלות אינפלציה, כי הייתה נמוכה מדי, לפעמים אפילו שלילית. הריביות ירדו לאפס, עשו עוד כל מיני מאמצים בשביל להביא קצת אינפלציה ולא הצליחו. ואז מה קרה, איך הגיעה אינפלציה דווקא עכשיו? כי אינפלציה זה תוצאה של כוחות בצד הביקוש ובצד ההיצע. ופה קרו שני הדברים בו זמנית. בצד הביקוש ראיתם את החסכונות שנוצרו, וביקוש כתוצאה מהחסכונות האלה היה גבוה הרבה יותר מהרגיל. דרך אגב, מה אנשים צריכו? משקי הבית, אנחנו מדברים על משקי הבית, מה שהם יכולים, הם לא יוכלו לצרוך שירותים, בילוי, פנאי, נסיעות לחול, אז הם צריכו מוצרים, צריכו מוצרי חשמל, צריכו מוצרים לשיפוץ של הבית, צריכו מכוניות, ולדברים האלה נוצר ביקוש הרבה יותר גדול מהביקוש הנורמלי. באותה תקופה בצד ההיצע דווקא נוצר מחסור, כבר דיברתי על בעיות בשרשרת האספקה, מפעלים לא עבדו, סחורות לא הגיעו, ככה הכוחות האלה התנגשו, וגם מחסור בעובדים. מה קורה כשיש מחסור בעובדים? השכר עולה, וזה גם גורם אינפלציוני כמובן, אם חברה צריכה לשלם משכורות יותר גבוהות, היא בסוף מגלגלת את זה או מנסה לגלגל את זה עלינו,
על הצרכנים. ואינפלציה הגיעה לרמות שבאמת, אם מישהו היה אומר לי לפני 3 שנים שאנחנו נראה אינפלציה של 8, 9, 10% בארצות הברית, באירופה, בקנדה, אוסטרליה, לא משנה, לא הייתי מאמין, אני אומר לכם בכנות, כי כבר התרגלנו שאם יש 3% זה נחשב לאינפלציה גבוהה, אבל זה קרה. במבט ל-2023 אני חושב שאנחנו כבר בהרבה מאוד מדינות קרובים לשיא של האינפלציה או כבר אחרי שיא של האינפלציה, ואנחנו נתחיל לראות ירידה באינפלציה. כי הכוחות האלה שדיברתי עליהם נחלשו, קודם כל הם נחלשו בצד ההיצע. הבעיות בשרשרת האספקה הרבה הרבה פחות חמורות. מחירי הסחורות השונות כמו מתכות, אנרגיה, ירדו, סחורות חקלאיות ירדו בצורה משמעותית. הביקושים גם חזרו להיות הרבה יותר נורמליים ומפוזרים על פני המוצרים והשירותים, ואנחנו מתחילים לראות סימנים שונים שהאינפלציה מתחילה לרדת, גם באינפלציה עצמה וגם בכל מיני אינדיקטורים שאנחנו בוחנים, כמו לדוגמה עלויות התובלה היומית, או כמו לדוגמה עלויות חומרי הגלם, כמו שאמרתי. מדד המחירים ליצרן לדוגמה, זה כמה עולה ליצרן, כמה יצרנים גובים מהלקוחות שלהם לפני שזה מגיע לצרכן. מדדי מחירי היבוא, כמה ייבוא עולה. מהרבה מאוד אינדיקטורים אנחנו מקבלים תחושה, ולא רק תחושה אלא גם מספרים קשים, שהאינפלציה כבר מתחילה לרדת, ואני חושב שזה מה שאנחנו נראה. זה לא יקרה כל כך מהר אולי, אבל זה יקרה ב-2023. השאלה הגדולה היא, האם, כמו שאמרתי, בזה נגמור, נסיים את הפרק הזה של אינפלציה ונחזור לאותה סביבה שהיינו לפני, של אינפלציה נמוכה, או שזה רק גל ראשון ואחריו יבוא גל שני. אני אגיד לכם בכנות, אני לא בטוח שזה יסתיים בגל אחד, כי העולם קצת השתנה, בעולם יש הרבה כוחות אינפלציוניים רדומים שהתחילו להתעורר, כמו שדיברתי על כל מיני קשיים, על מה שקוראים היום דה-גלובליזציה, זאת אומרת העולם במקום להיות גלובלי, שבו הסחורות, העובדים נעים בחופשיות ממדינה למדינה ורק מחפשים איפה הכי זול, יותר מחולה, כל אחד מסתגר בתוך עצמו קצת, כל גוש בתוך עצמו, עלויות עלו, מלחמה בין רוסיה לאוקראינה כנראה הוציא את רוסיה להרבה שנים בתור ספק כל מיני חומרים, לא רק חומרי אנרגיה, מחוץ לשווקים העולמיים או לפחות מחלק מהם. יש לא מעט סיבות לחשוש שהאינפלציה בעתיד תהיה יותר גבוהה ממה שהכרנו לפני הקורונה, אבל בינתיים כמו שאמרתי האינפלציה הולכת לרדת. יש דבר אחד שעוד לא קרה והוא הכרחי בשביל שאינפלציה תרד, זה התקררות של שוק העבודה. בגלל אותו מחסור בעובדים אנחנו ממשיכים לראות שהשכר בהרבה מאוד מדינות עולה בקצב גבוה, ולכן צריך, הבנקים המרכזיים שהם נלחמים נגד האינפלציה צריכים לשים לב לזה ולדאוג שמה לעשות, האבטלה תעלה, השכר לא יעלה. אני אומר את הדברים האלה כמשהו הכרחי, למרות שבוודאי שאף אחד לא רוצה שזה יקרה, אבל יש מחיר להורדה של האינפלציה. הרבה פעמים אתם גם תשמעו שאוקיי, שתהיה קצת אינפלציה, העיקר שהצמיחה לא תיפגע, העיקר שהאבטלה לא תעלה. אז אני יכול להגיד לכם שמניסיון ההיסטורי רב שנתי, במיוחד את אותה תקופה אינפלציונית, בשנות ה-70, למדנו כלכלנים כולם שאין דבר כזה, אי אפשר לקנות יותר צמיחה ביותר אינפלציה. בדרך כלל אם אתה מנסה לעשות את זה, זאת אומרת, אתה אומר בוא לא נעלה כל כך ריבית, תהיה אינפלציה קצת יותר גבוהה וגם צמיחה יותר גבוהה, אתה מקבל בסוף גם אינפלציה יותר גבוהה וגם צמיחה יותר נמוכה. אינפלציה זה דבר נוראי מבחינה כלכלית, הוא גורם נזק מאוד משמעותי, ולכן מאוד חשוב להוריד אינפלציה לרמות, מה שנקרא יציבות המחירים, בסביבות 2%, מקווה שבנקים מרכזיים יתמודדו עם זה, ואני מאמין שזה יקרה בשנה הקרובה.
אז בשביל זה צריך לעלות ריבית, והריביות באמת עלו, גם פה לא ראינו שנים שריביות ברמות כאלה, בארצות הברית זה היום באזור 4%, יש מדינות שזה 5%, יש מדינות שזה אפילו יותר גבוה, אירופה זה 1.5%, ישראל 3.25%, ועוד לא סיימנו, עוד לא סיימנו, אני חושב שהריביות עוד יעלו, אבל לא הרבה. לא הרבה. בארצות הברית הערכות מדברות על כך שהריבית תגיע, ומה שאתם רואים בגרף הזה, אלה הערכות בשווקים. מה תהיה הריבית בסוף 2023, ומה תהיה הריבית בסוף 2024. השווקים מדברים היום שהריבית תעלה כנראה לכיוון 5%, וכבר ב-2023, בסוף שנה או מחצית השנייה של השנה, תתחיל לרדת. אני חושב שהיא כן תגיע ל-5%, אני לא בטוח שהיא תרד ב-2023, ב-2024 אולי יותר. באירופה לדעתי הריבית עוד יש לה לאן לעלות, כי רק 1.5% והאינפלציה לא יותר נמוכה מאשר ארצות הברית, ולכן אני מעריך שבאירופה אנחנו נראה ריבית מתאפסת לכיוון 3-4%, אולי אפילו יותר. גם באנגליה עוד לא סיימנו מה שנקרא, אבל יש מדינות שהן כבר יותר התקדמו וכנראה ששם הריבית תתחיל לעצור בקרוב. אני עוד מעט עובר לישראל, לכן אני לא מרחיב על ישראל, אני מדבר בינתיים על מה שקורה בעולם. אנחנו לא בהרצאה של השקעות, אבל בכל זאת אני אגיד איזושהי מילה רק כדי לסקרן אתכם אולי. יש סטטיסטיקה מעניינת, אם אנחנו נסתכל על 75 שנים האחרונות בארצות הברית, על מדד S&P 500, מדד מניות המפורסם, נגלה שהיו בערך 20 שנים של תשואה שלילית, זאת אומרת, בשנים האלה המדד ירד. אבל נגלה דבר מעניין, שב-17 פעמים מתוך 20, שנה לאחר מכן הוא עלה, בממוצע במשהו כמו 15%. היה פעם אחת שהוא ירד שנתיים ברצף, זה 73-74, ופעם אחת שהמדד ירד שלוש שנים ברצף, ב-2000-2001-2002. אני אגיד לכם עוד דבר, בשנים שבהן היה מיתון או צמיחה נמוכה מהאחוז, והיו אם אני זוכר טוב, 11 שנים כאלה, שוב פעם, מתוך 75 שנה אחרי מלחמת העולם השנייה, או 70 שנה, בשמונה שנים כאלה, בורסה עלתה, וגם בממוצע במשהו כמו 15%. תגידו לי, איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שבשנת מיתון הבורסה עולה? ב-80% מהמקרים. אז אני אגיד לכם, זה פשוט כי השווקים מסתכלים תמיד קדימה. הם כבר השנה יורדים כי הם מצפים את אותו מיתון העתידי. יכול להיות שהם לא מספיק מצפים, יכול להיות שהם ירדו עוד כמובן, אבל שווקים תמיד מסתכלים קדימה, ולכן בשנת מיתון עצמה השווקים מסתכלים עוד קדימה ורואים כבר שהמיתון נסתיים והמשק יתושש והכלכלה תחזור לצמוח והריבית תרד, ולכן בשנים האלה, דווקא בשנים האלה, הרבה פעמים אנחנו פוגשים בורסה חיובית. זה לא שום דבר, לא המלצה, אבל זה סטטיסטיקה שכדאי ככה לזכור מדי פעם כשאנחנו קוראים כותרות שחורות מאוד בכל מיני עיתונים ושומעים ברדיו, חשוב גם לדעת עובדות. אוקיי, עכשיו אני עובר לישראל. ישראל, כלכלת ישראל צמחה מתחילת הקורונה כמעט בשיעור הגבוה ביותר בעולם. חוץ מסין, רק סין עברה אותנו, ואני האמת להגיד לכם, לא כל כך סומך על מספרים של שסינים מפרסמים, זה נראה במיוחד בשנה כמו השנה הזאת, too good to be true מה שנקרא, אז ישראל היא כמעט הכי טובה בעולם, אולי עוד מישהו עבר אותנו, לא בדקתי את כל המדינות אבל הסתכלתי על הרבה מדינות. איך זה קרה? אני חושב שזה קרה בזכות של, הרי היינו גם צמחנו גם לפני הקורונה, לא שלא צמחנו, היינו טובים, אבל
לא עד כדי כך, לא שהיינו הכי טובים בעולם. אני חושב שהיו פה כמה סיבות ייחודיות שעזרו לישראל, לא כי הממשלה הזרימה יותר כסף מהממשלות האחרות לאזרחים או לחברות, פחות או יותר כמו כולם, לא כי הבנק ישראל, כי בנק ישראל עשה איזה משהו שלא עשו בנקים המרכזיים האחרים בעולם, הוא עשה פחות או יותר אותו דבר, אבל היה פה דבר אחד שהוא קשור לטכנולוגיה, אנחנו כלכלה מוטט טכנולוגיה כמו שאתם מכירים, והטכנולוגיה פרחה פה וצמחה פה וסטארט-אפים הנפיקו פה בכמויות, וזה הביא המון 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 כסף למשק, והטכנולוגיה הזאת, התחום הזה, הוא לא משפיע רק לדוגמה על ייצוא שירותי טכנולוגיה, הוא משפיע גם על הצריכה הפרטית באופן כללי, על המשרדים, על בניית משרדים, השקעה במשרדים, על שוק הנדלן, אנשים פתאום מתעשרים מכל מיני אקזיטים וקונים דירות יקרות, על שוק מוצרי יקרה וכו וכו וכו. תכף נראה גרף שממחיש לנו את זה. ודבר שני, שאני לא אגלה לכם עכשיו, אבל אני אגלה עוד מעט. אבל, מה לעשות? לכל דבר יש מה שנקרא, איך אומרים, יש חגיגה ויש תקופה אחרי החגיגה, כן? ואנחנו קצת אחרי החגיגה, כמו כל העולם, אז אנחנו מרגישים את אותם השפעות האטה, ריבית עולה גם אצלנו, משכנתאות מתייקרות והלוואות גם אצלנו, הביקושים מהחוץ, מחוץ לישראל, לייצוא ישראלי נחלש, אנשים גם הפסידו בבורסה, שגם לזה יש השפעה, מה שנקרא אפקט העושר השלילי, אם אנשים מרוויחים בבורסה וגם מרגישים שהערך הבתים שיש לה, הבית שלהם עלה, אז הם מבזבזים יותר, ידוע במחקרים כלכליים, וכשזה הפוך אז מבזבזים קצת פחות. כמו שאמרתי, ההוצאות ריבית על הלוואות שונות עלו כבר, פה עשיתי איזשהו חשבון, בכמה עלו סך החזרי המשכנתא בשנה כתוצאה משינויים בריבית ושינויים באינפלציה, והעלייה באינפלציה שהייתה בשנה האחרונה ועלייה בריבית גרמו לכך שההוצאות על החזרי משכנתא עלו במשהו כמו 12-13 מיליארד שקל, שזה אם אתם רוצים לדעת סדר גודל משהו כמו 1.5% מכל הצריכה הפרטית במשק. 1.5% אולי לא נשמע לכם הרבה, אבל זה הרבה. כי הצריכה הפרטית בשנה צומחת, נגיד, לא ריאלית, נומינלית, ב-5%, 6%, אז 1.5% כבר, וזה עוד לפני העלאות ריבית האחרונות, כבר אכלה לנו ריבית. כמו שאמרתי, המשק שלנו מאוד תלוי... אלכס, אפשר בבקשה לשאול שאלה? כן. רציתי לדעת מה דעתך האישית, אני באופן כללי, סתם יש לי איזה תיאוריה, אני לא יודע אם היא נכונה או לא, שבגלל שהממשלה בישראל, השרים שם מרוויחים הרבה מאוד כסף, אז מבדיקה שביצעתי, לכל אחד יש לפחות דירה אחת בבעלותו. זאת אומרת שכמה שהם מדברים על משבר הדיור ועל יוקר המחיה ועל מחירי הדירות, אין להם אינטרס כלכלי ואישי להוריד את מחירי הדירות, כי יש בבעלותם לפחות מינימום של דירה אחת. זאת אומרת שאם הוא מוריד את המחירים, הוא מפסיד מהכיס הפרטי שלו, און אישי שהוא צבר במהלך החיים, ואז הוא בעצם יורה לעצמו ברגל. מה דעתך על זה? אני לא חושב, האמת, אני מאמין שרוב האנשים יש להם איזושהי אינטגריטי, והם לא עד כדי כך, אני בטוח שיש כאלה, כן? אבל חושב שיש להם אינטגריטי והם לא עד כדי כך. חוץ מזה, תחשוב, פוליטיקאי בסוף רוצה שיבחרו בו שוב. אם הוא ישיג את המטרה של הוזלה או עצירה בעלייה במחירי הדיור או איזושהי הנגשה יותר טובה של הדירות לציבור, הוא כנראה כן יצליח להיבחר שוב. אם הוא דאג לדירה שלו, אבל בסוף מה שנקרא הציבור סבל, אז סביר להניח שיהיה לזה איזשהו מחיר פוליטי. ולכן אני לא חושב שאלה השיקולים, אבל אתה יודע, אני לא יכול להוכיח את זה, צריך להיכנס לראש של כל אחד ו... ולחפור שם, אני לא עשיתי את זה, ולכן
אני חושב שכן. אני ראיתי אגב בשנים האחרונות מאמצים מאוד גדולים, כולל בשנתיים האחרונות, שנה וחצי האחרונות, מאוד גדולים של הממשלה להגדיל היצע. ראיתם שהיה גידול מאוד משמעותי בהתחלות בנייה, כך שאני מאמין, היה כחלון, כן, שגם עשה הרבה מאמצים, חלק הצליח, חלק לא, כך שבוא ניתן להם קרדיט. טוב, אז... תודה רבה על ההתייחסות. אפשר גם להוסיף את הקטע הזה שהנדלן הוא בעצם נתח מאוד מאוד גדול מהכנסת המיסים של המדינה ומהכנסה של המדינה, אז להוריד את מחירי נדלן בארץ זה יהיה קצת לפצוע את המדינה ברגל. זה גם, תראו, שהמחירים יעלו ושבאמת יכניסו למדינה כסף. כן, אבל זה גם... אין קשר בכלל, כאילו, לא קשור לפוליטיקאים. פחות מעניין אותם מיסים, זה לא העסק שלהם, כן? מעניין אותם בגדול, כן? שהמדינה לא תפשוט רגל, אבל שוב פעם, הרבה יותר חשוב להם להשיג משהו, להראות איזשהו הישג לציבור בתחום, לדוגמה, נדל"ן, כן? זה שהקופת המדינה מלאה, אוקיי, זה לא שהוא מחלק לעצמו דיבידנד, וציבור לא כל כך מעריך את זה, ציבור לא כל כך מתעניין בזה, ציבור חשוב, ולכן אני לא חושב, ברור שהם אחראים ולא רוצים מה שנקרא לזרוק כסף ולפזר, אבל לא נראה לי שזאת המוטיבציה. טוב, אז אני אחזור טיפה, רק רציתי להראות לכם עד כמה המשק שלנו תלוי בתחום הטכנולוגיה. מה שאתם רואים פה, זה לאורך 25 שנה צמיחה בישראל, שינויים, עליות וירידות, אל מול שינויים במדד הטכנולוגיה. גם בלי לעשות כל מיני בדיקות מסובכות, סטטיסטיות, בעין אתם רואים שיש קשר, כן? כמו שאומרים, מדד נסדק של מניות הטכנולוגיה הוא אינדיקטור מוביל למשק, לכלכלת ישראל. שימו לב מה קרה בקורונה. אם אני מסתכל על המשקל של אנשים שעובדים בתחום הטכנולוגיה, מתוך משקל של השכר שהם מקבלים, מתוך סך השכר במשק, אז הוא עלה במשך שנים ככה בהדרגה, הגיע לפני הקורונה לבערך 11%, ואז זינוק, אתם רואים, זה פשוט מתנתק מהמגמה והולך חזק מאוד, זאת אומרת, השכר שם עלה מאוד, כשבענפים אחרים אולי הוא ירד אפילו, וזה בוודאי תרם מאוד לצמיחה שהייתה פה. אבל, כמו שאמרתי, יש פה התפקחות. אנחנו במטוטלת שזזה חזק מאוד לצד אחד, לצד הטוב, ועכשיו היא חוזרת ולוקחת אותנו לצד שני. אתם קוראים כותרות שהחברות מפטרות עובדים, ואקזיטים אנחנו כבר כמעט ולא פוגשים, או בוא נגיד הרבה פחות, והערכות שווי של החברות, הרבה יותר שפויות ולא איזה סטארט-אפ ששני יזמים בני 23 הקימו לפני שנה וכבר נמכר או מוערך במיליארד דולר. סיפורים כאלה אנחנו לא שומעים, אבל יש לזה ביטוי, וכמו שאמרתי, הביטוי הזה הוא לא רק בדברים שקשורים לטכנולוגיה, הוא גם בצריכה, הוא גם בשוק הנדלן, הוא גם בשוק הרכב והוא גם בשוק המשרדים, ולכן אנחנו במבט ל-2023, מה שנקרא, נחטוף פה את ההפך ממה שקיבלנו בשנתיים האחרונות. דבר שני שאמרתי לכם שהוא גם ייחודי לישראל בשנתיים האחרונות, אבל לא אמרתי מהו, זה בעצם גידול באשראי. אתם רואים כאן גידול באשראי בשנתיים האחרונות, אשראי פרטי. פרטי זה גם עסקים, וגם משקי הבית, וזה כל מיני סוגים של אשראי, גם הלוואות לחברות, גם משכנתאות, וגם הלוואות רגילות לצרכנים. הגידול בישראל היה כמעט הכי גבוה בעולם, הורדתי פה נדמה להונגריה וסעודיה, קצת לא רלוונטיות, אלא השארתי בעיקר מדינות העיקריות, ואתם רואים שבישראל הגידול בשנתיים האחרונות הוא היה באמת מאוד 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 מהיר, 20%, מעל 20% בשנתיים. זה המון. איזה אשראי? בתחום העסקי אלה בעיקר חברות שקשורות לנדלן, חברות בנייה, חברות יזמיות. הייתה שם האמת חגיגה שלמה, מי שקורא דוחות של בנק ישראל או דוחות אחרים ראה שמימנו שם מגרשים ב-100%
זאת אומרת, לא, היזמים לא התבקשו אפילו להביא איזשהו הון עצמי, בתנאים מאוד מאוד נדיבים, בנקים התחרו ביניהם, שוק ההון התחרה לאותם יזמים, בקיצור, גידול של 30% בשנה באשראי בתחום הבנייה והנדלן, זה בחלק העסקי. בחלק הצרכני היו כמובן משכנתאות, משכנתאות בגלל עלייה במחירי הדיור, שכבר הזכרתם שהייתה מאוד מאוד חדה ומאוד מאוד מהירה, 20% בשנה האחרונה, זה קרה אגב לא רק בישראל, כשמחפשים סיבות בישראל, אני חושב שזה קצת מפספסים את הנקודה, זה קרה בכל העולם, מחירים עלו בכל העולם בשנתיים האלה, ובישראל עוד לא כל כך הצטיינה. ועכשיו אנחנו אגב רואים שהמחירים יורדים, היום בדיוק קראתי שבשוודיה הייתה ירידה חודשית של מחירי הנדלן בשיעור הכי חד בהיסטוריה בחודש האחרון, וזה גם בארצות הברית, וזה גם בקנדה ובניו זילנד ובאנגליה ובהרבה מאוד מדינות, התהליך הזה מתחיל, הגלגל מסתובב אחורה. אז בישראל גם נתנו הלוואות, משכנתאות שהלכו וגדלו, הגיעו למיליון שקל במהירות, אנשים לקחו הלוואות גדולות יותר, אנשים לקחו, פרסו אותם על יותר זמן, אנשים גם לקחו הלוואות כאלה שההחזר על הלוואות האלה לבנקים, יש איזושהי מגבלה, היא לא מגבלה קשיחה, היא מגבלה ממוצע, שלתת הלוואות כאלה שההחזר על ההלוואה, על המשכנתא, לא יהיה גבוה מ-30% מההכנסה של משק בית. אז שימו לב בגרף הזה לכמה משקי בית נתנו הלוואה עם החזר גבוה מ-30%. אתם רואים שלאורך שנים זה היה 30% פלוס מינוס, ובשנתיים האחרונות, במיוחד לאחרונה, קרוב ל-50% מהאלה שלקחו משכנתא, ההחזר שלהם היה גבוה מ-30% מההכנסה. אז מה קרה אחר כך? הם לקחו הלוואה שגם ככה שליש או 40% מההכנסה שלהם הלכה להחזר הלוואה, והריבית עלתה, והאינפלציה עלתה, וההחזר שלהם במקום 40% מההכנסות הפך ל-45%. כמובן שאנשים פה מרגישים חנוקים, לחוצים, מקצצים בהוצאות אחרות, אין מה לעשות, וזה גם משהו שכמו שהרגשנו את התנודה הזאת שתומכת ברכישת דירות ומוצרי חשמל ושיפוצים, עכשיו זה לוקח אותנו עליית ריבית אחורה. יש פה עוד אשראי אחד, סוג האחרון של אשראי, מה שנקרא צרכני, כל מיני הלוואות אחרות. והנקודה המעניינת פה, שבבנקים סוג הזה של האשראי כמעט לא גדל. איפה הוא גדל? הוא גדל מחוץ לבנקים. היום יש מערכת החוץ בנקאית, כרטיסי, חברות כרטיסי אשראי, כל מיני חברות פרטיות שנותנות הלוואות, שם הייתה חגיגה שלמה, אשראי חוץ בנקאי הזה לאנשים פרטיים עלה ביותר מ-50%. מי הולך לקחת הלוואה מחוץ לבנקים? מי שלא יכול לקבל בבנק. ובדרך כלל ההלוואות האלה הן בריביות הרבה יותר גבוהות, כפולות אולי. אלכס, יש קשר לגרף הזה לבין ההפרדה של חברות האשראי מהבנקים? יש קשר לגרף הזה, כן, לאיזושהי ליברליזציה ורצון של רגולטור ליצור תחרות לבנקים, כן? אז התחרות באמת נוצרה, אבל יש לתחרות הזה כל מיני צדדים. מה שאני רוצה להגיד כמו שהאשראי, גידול באשראי הוא תמיד מנוף של הצמיחה, זאת אומרת הוא מדרבן ביקושים, צריכה, ככה כשזה מתחיל להתקרר זה לוקח אותנו אחורה, כמו שאמרתי, מטוטלת עם הטכנולוגיה, זה עוד מטוטלת. ולכן אם אני מסתכל לשנה הבאה על מה שנקרא, על מה הצפוי במשק הישראלי, אני לא חושב שנמשיך להצטיין מבחינת הצמיחה, לדעתי, מקווה שלא נצטיין לרע, בוא נגיד ככה, כן? אני חושב לקס, שאלה כן. ברשותך, איפה בנק ישראל פה, כמי שאחראי על היציבות הפיננסית של גופים, בטח בנקאים, של בנקים בישראל, איפה הוא היה כאן כרגולטור? אני חושב שזה קרה מהר, ולדעתי הוא קצת פספס. אני חושב, כן, תראה,
אני לא מדבר על כך שיזרקו פה אנשים מהדירות ויהיו פה מובטלים ברחוב, אני מדבר על כך שמה שנקרא, האנשים פשוט יצטרכו לצמצם הוצאות שלהם, יצטרכו לקצץ בכל מיני סוגים של סוגי צריכה לא נחוצים, וזה גורם שהוא בסופו של דבר מביא להאטה בפעילות של המשק. האם בנק ישראל טעות חמורה? אנחנו נראה עוד שנה או שנתיים, או שזה היה איזשהו מה שנקרא טעות קלה, כן? לא נראה לי שזה, זה לא סאב-פריים, בוא, לא נגזים, אני לא רוצה לפזר פה הפחדות, זה לא משבר 2008 בארצות הברית, אבל היה פה משהו שהוא קצת יצא מהפרופורציה בכמה תחומים לדעתי. אגב, הצמיחה המהירה הזאת יצרה הכנסות ממיסים מאוד גבוהות. שימו לב, זה גרף שמראה לנו סך הכנסות ממיסים, ככה לאורך שנים, הכנסות שנתיות, הולך לפי איזשהו קו, התחילה קורונה, ההכנסות ירדו, אבל שימו לב מה קורה היום. ההכנסות ממיסים הרבה הרבה יותר גבוהות מהמגמה, בערך ב-70-80 מיליארד שקל יותר גבוהות. כתוצאה מזה בקופה של משרד האוצר, הצטבר הרבה כסף. למה זה נוצר? בעיקר בגלל שלושה תחומים שכבר דיברתי עליהם, הכנסות מהייטק, כל האקזיטים וכל האופציות וכו וכו, הכנסות מנדלן, תחום מניף, המון מיסים, ומשוק ההון שהוא גם פרח וצמח עד לפני שנה. זה לא יהיה, לפחות בשנה הקרובה. לא הטכנולוגיה, לא הנדלן, שוק ההון אולי יחזור, כן. ולכן אני חושב שלממשלה למעשה כשאתם שומעים שיש פה כסף בקופה כבר לדעתי אין, אני חושב שזה אמור לחזור איפשהו למגמה, קשה לי להבין למה עלינו מעל למגמה דווקא בתקופת הקורונה ונשאר שם, לדעתי בסוף זה יתכנס איפשהו למגמה, ולכן אותו עודף בתקציב שאנחנו מדווחים מדי חודש שקיים במשרד האוצר כנראה שלא יימשך. אינפלציה בישראל, אנחנו עם אינפלציה יותר נמוכה מאשר בעולם, אנחנו כרגע עם אינפלציה של 5.1%, על פי התחזית שלנו זה יעלה לכיוון 5.4 כזה, 5.5 תוך חודש-חודשיים ויתחיל לרדת. למעשה, מה שדוחף היום עדיין אינפלציה למעלה, זאת אומרת, מה שמעלה אינפלציה, אלה שלושה דברים. זה נסיעות לחול, כל מה שקשור למכוניות ודיור. דיור זה לא מחירי, אלה לא מחירי הדירות, כי במדד המחירים לצרכן מודדים שכר דירה. אלה מכם ששוכרים דירה בטח מרגישים את זה. אז אני חושב שנסיעות לחול באמת התייקרו מאוד, אבל לדעתי זה יתחיל להירגע, זה תוצאה של יציאה מהקורונה. כל מה שקשור למכוניות, רכישת מכונית, טיפול במכונית, ביטוח של רכב, כל זה קשור. גם זה צפוי להירגע קצת כי שרשרת ההספקה כבר פחות לחוצה. יש עדיין עיכובים של רכבים, אבל לא כאלה שהיו. וגם הרבה אנשים קונים רכב עם הלוואה, והלוואה הפכה ליקרה יותר בגלל עליית ריבית, אז יקנו פחות רכבים. כך שנשארנו בעיקר עם סעיף הדיור, שזה שכר דירה, כמו שאמרתי פה, אני לא צופה הקלה במהירות, למרות שהיום ראיתי איזשהו סקר של איזושהי חברה שהיא מדווחת שהתחילה עצירה בהתייקרות של שכר דירה, נחכה ונראה, אני חושב שזה ייקח קצת זמן, אבל המסר הוא שהאינפלציה בישראל, כמו בשאר העולם, צפויה להיות יותר נמוכה, לא שהיא תהיה שלילית, כן? אבל צפויה להיות יותר נמוכה ב-2023. בנק ישראל צפוי עוד לעלות ריבית, אנחנו בריבית של 3.25. אני חושב שבסיכוי טוב נגיע ל-4% איפשהו בפברואר ונעצור שם. אם אינפלציה באמת תרד כמו שאני צופה ומשק ייכנס לאיזושהי צמיחה הרבה יותר נמוכה ממה שהיה לנו השנה, השנה אנחנו באזור 6%, לדעתי שנה הבאה 2% זה סביר, אז אולי במחצית השנייה של השנה לקראת סוף שנת 2023 הריבית תתחיל לרדת, כן? זה אפשר לצפות, אבל אנחנו עוד רחוקים משם, עוד לא הגיע
לסיל. לדעתי הסיל צפו להיות באזור 4%. דבר האחרון שאני אגיד זה התנהגות, זה קצת קוריוז אבל חשוב שתראו, התנהגות של שער החליפין של שקל דולר. הרבה פעמים אנשים שואלים אז מה יקרה עם השקל, וכשאתם שואלים כלכלנים הרבה פעמים אתם שומעים תשובות כמו תראה זה מסובך, יש הרבה כוחות, ואולי למדתם בכלכלה כל מיני מושגים, עודף בחשבות השוטף, השקעות בטכנולוגיה, פערי ריביות, אבל תסתכלו על הגרף הזה, זה גרף שמראה לכם מצד אחד שער החליפין של שקל דולר ומצד שני מדד מניות האמריקאי S&P 500. מה אתם רואים? גם בלי לעשות איזשהם רגרסיות, סטטיסטיקות, אתם רואים כמו תמונת ראי, נכון? בחמש שנים האחרונות. אם בורסה עולה, השקל מתחזק, ואם בורסה יורדת, השקל נחלש. זה לא הוקוס פוקוס, זה לא במקרה, זה קורה כי יש המון השקעות ישראליות בחול של הגופים המוסדים, כמונו, מיטב ועוד הרבה גופים חוץ מאיתנו. התיק הזה בחול הוא מאוד גדול, כי בכלל תיק החיסכון בישראל הוא מאוד גדול, וכשאנחנו מנהלים חשיפה, אנחנו רוצים נגיד שהתיק יהיה חשוף לשער החליפין רק ב-20%, אז אנחנו צריכים להגביל את זה דרך זאת, שאם שוק מניות לדוגמה בארצות הברית עולה, ואנחנו רואים שחלק החולי בתיק עולה, אנחנו מוכרים דולרים בשביל להקטין את החשיפה הדולרית. וככה זה נוצר שכל פעם שהשוק עולה מוכרים דולרים ואז השקל מתחזק, וכששוק יורד קונים דולרים והשקל נחלש. זה הקשר שקיים, ולכן זה לא קשה, זה לא מסובך לחזות מה יקרה עם שער החליפין, אתם רק צריכים לדעת מה יקרה עם שוק מניות אמריקאי, כן? אז, אבל חשוב שפשוט להכיר את התופעה הזאת. זה יכול אגב להתנתק. אם יקרה משהו רע בישראל, לא יודע, משבר כלכלי, פוליטי, ביטחוני, נקווה כולנו שלא, לא אמרתי פה מילה ממשלה פעם אחת אפילו, כן? אבל אם יקרה איזשהו משבר, זה, הקשר הזה יכול להתנתק. אם פתאום ריבית בישראל תעלה ל-10%, אז בוודאי שזה ישפיע, כי היום זה לא כך משפיע, אבל ככה זה מתנהל במהלך עסקים רגיל, מה שנקרא, ונקווה שמהלך עסקים רגיל יישאר לנו. אם אני מסכם, שנת 2023 בישראל, אני חושב שלא נצטיין לטובה, נקווה שיהיה כמו כולם ולא פחות טובים מכולם, אבל לדעתי לא איזשהו משבר, לא איזשהו משבר קשה מאוד, אלא אתה בצמיחה, אולי אתה יותר חזקה מאשר בחלק מהמדינות האחרות. זהו, אני סיימתי, אם יש לכם עוד שאלות. אני אשאל שאלה. רציתי לשאול האם אתה חושב עכשיו, כשנכנסה ממשלה חדשה, במידה ותהיה באמת ממשלה יותר יציבה בשנים הקרובות, האם זה גם דבר שיכול להשפיע על שיעור הריבית, ובעצם על כל הפעילות המוניטרית? כי בעצם הרגיש לי גם שהבנק המרכזי היה צריך לתת יותר עבודה, בגלל שלא היה את המדיניות הפיסקלית לצידו. אם הממשל, בנק מרכזי הוא עצמאי קודם כל, הוא מחליט על הריבית, ממשלה לא יכולה להשפיע, לא אמורה להשפיע עליו, אם אתה תחיל להשפיע עליו, אוי ובוי לנו. אבל, אבל אתה אומר שאם הממשלה תנהל מדיניות, לדוגמה, כדי שהריבית תרד, לכאורה צריכים לרדת לחצי אינפלציה, ביקושים, איך זה יכול לקרות? אם הממשלה תנהל תקציב מרוסן יותר, מצומצם יותר, פחות ביקושים, ואז האינפלציה אמורה לרדת ובנק ישראל יוכל להוריד ריבית. זה לא נראה למה שהולך לקרות, להגיד לך את האמת. הממשלה מדברת על הגדלת הוצאות, על כל מתן של כל מיני הטבות, זה נראה כמו ממשלה שהיא יותר בכיוון סוציאלי, כן? לפחות כרגע, אני לא רוצה לשפוט לפני המעשים, רק על סמך הצהרות בינתיים. אז זה לא נראה לי הסיפור, ולכן אני קצת חושש
דווקא בנק ישראל יצטרך לרסן את הממשלה, כן, על ידי עליית ריבית יותר משמעותית, אם ממשלה, מה שנקרא, לא תעמוד על המשמר. דיברתי את האמת יותר מהכיוון של אמון הציבור במערכת הכלכלית. הייתה לי הרגשה גם, זה היה נשמע ככה בעצם הנאומים האחרונים של נגיד בנק ישראל, שמנסים יותר לחזק את האמון בגלל החוסר יציבות של הממשלה. בוא נראה, אין לי מה להגיד, בוא נראה, אם באמת זה תהיה מדיניות כלכלית טובה ואמינה ולאורך זמן, הלוואי, אבל רק התחלנו. תודה רבה. עוד מישהו רוצה לשאול? כן, אני רוצה לשאול, בבקשה. אני הבנתי, הסברת על מה שצפוי כנראה בעולם, בישראל, בנושא הריבית, השקל וכו', אבל מה זה בדיוק אומר לגבי שוק ההון? האם זה זמן שלא כדאי להיכנס או כדאי לצאת משוק ההון? צפויות ירידות, צפויות עליות, אפשר להעריך בכלל? כלומר, מה ההשלכה של כל מה שאמרת לגבי שוק ההון? אז אני אפילו מבחינה חוקית לא יכול להגיד פה, לדבר פה על השקעות. יש בישראל מגבלות מאוד, מאוד ברורות לעניין הזה, אם זה יעלה או ירד, אם כדאי לקנות או למכור, אבל רק דבר אחד אמרתי, כן, על הסטטיסטיקה, ואני אומר שאם זה בכלל, כן, זה הכלל שאני משתדל ללכת איתו, אם יש לכם דעה של איזשהו מומחה, כלכלן, בכיר ככל שיהיה, גורו, כוכב, לא משנה, לעומת סטטיסטיקה חזקה, זאת אומרת משהו שהוא מראה לנו תוצאות סטטיסטיות מאוד ברורות, עדיף ללכת עם הסטטיסטיקה, ככה העולם עובד, אנשים יותר חלשים מהסטטיסטיקות חזקות, אנחנו כולנו מוטים עם כל מיני דעות והטעיות, אז זה מה שאני יכול להגיד. תודה. עוד שאלה? אלכס, גם אני רציתי לשאול אותך. רק שנייה, מי ששואל יפתח מצלמה, קצת נימוס. כן, בוודאי, רק אין לי מצלמה, אני מצטער, אני במחשב אין איך. אלכס, אז אנחנו סולחים לו. אלכס, רציתי לשאול מה הידע והניסיון שלך. סליחה? לא. רציתי לשאול מה הידע והניסיון שלך, איזה תחום אתה צופה שיוביל וישלוט בעתיד בעוד 10 שנים קדימה מהיום? כאילו, אני מדבר איתך טכנולוגיה, יש עכשיו כל בטח, אני לא צריך לספר לך, כל הבינה מלאכותית, רכבים חשמליים, אנרגיה סולארית, כל הדברים האלה. או משהו אחר שעולה לך לראש. תראה, בטח מה ש אני קורא, גם אתה קורא, ואולי אני קורא קצת יותר, ובוודאי כולם מדברים על הבינה מלאכותית שתחליף את כולנו, אבל בינתיים זה ממש לא קורה. דבר מעניין אחד שאני אגיד, ולדעתי זה מה שאני מבין, הרכבים האוטומטיים לא יהיו כל כך מהר. כנראה שהתחזית הזאת שעוד 2-3 ניסע במונית בלי נהג, זה לא מה שהולך להתממש. אנרגיה ירוקה, אני חושב שיש פה בעיה גדולה, זה לא כל כך קל, בואו נגיד כמו שמדברים הרבה פעמים, ובינתיים גרמו פה למשבר קשה, כי הפסיקו להשקיע באנרגיה רגילה, אתם רואים היום השלכות של זה, השלכות די חמורות במיוחד בעולם המתפתח, יש פה הרבה בעיות עם זה, כשמעבר לאנרגיה ירוקה הוא בוודאי יימשך, אבל לדעתי צריכים לחשוב בצורה הרבה יותר מאוזנת ולא להביל את הציבור עם כל מיני כותרות על סוף העולם, כי אם ילכו ויתו השקעות חזק מאוד לכיוון רק של אנרגיה ירוקה, בסוף לא תהיה צמיחה, ואם אין צמיחה, אז אין בריאות ואין השכלה ואין שירותים אחרים, וזה הרבה הרבה יותר חמור, כך שאני חושב שזה תחום שצריך להיות הרבה יותר מאוזן. תודה רבה. ואתה מהעיניים של המוסדי, שאתה מסתכל בתור מישהו שמנהל תיקי לקוחות ומיליארדים של שקלים, כמה אתם מסתכלים מבחינת החברות לטווח הארוך קדימה, כאילו שאתה עכשיו קורא את הדוחות הכספיים של חברה ואתה מסתכל על הנתח שוק שלה והאם היא מונופול ומה, איזה חלק היא לוקחת ועל
על המחירות, על המוצר, על המותג, כמה שנים אתה מסתכל קדימה שאתה נכנס עכשיו להשקעה של מיליונים או מיליארדים? תראה, זה החלום הרטוב שלנו, כן? למצוא איזשהו תחום, איזושהי חברה שנעלה עליה ומה שנקרא נרכב עליה הרבה שנים ונרוויח פה הרבה כסף, כך שכל הזמן מסתכלים על זה. אנחנו גם מודעים ליכולת מוגבלת שלנו להסתכל על טווח הקצר, כל התנודות האלה בשווקים, בטווחים הקצרים, הם הרבה פעמים, אתה לא יכול לחזות את זה, זה אקראי לגמרי, ולכן זה נושא מאוד חשוב למצוא תחומים אסטרטגיים או מדינות אסטרטגיות. אני אגיד דוגמה, אנחנו עכשיו לפני חודש נסענו להודו, כי אנחנו חושבים שזה מקום אסטרטגי להיות בו, לא לחודש ולא לשנה, כן? ונפגשנו עם החברות ועם הרגולטורים וכל מיני דברים, כי אנחנו חושבים שזה מקום אסטרטגי, והשקענו בזה, זאת אומרת, נסעו אנשים, למדו, אז כן, בוודאי שמסתכלים. תודה רבה. אלכס, שאלה? כן, בבקשה, רק לפתוח מצלמה, כן. רציתי לדעת מה לדעתך בשנה הקרובה יהיה חוף מבטחים ומקום הכי נכון לשים את הכסף להתחשב בכל הירידות, מה הסקטור הכי נכון? תראה, אני יכול, אני לא אגיד איזה סקטור, כן, כי שוב פעם אנחנו לא יכולים להיכנס, וזה לא שיש לאיזה, כן, סודות מדינה שאני לא מגלה, כן, אבל כן כדאי לשים לב שיש היום, אנחנו 10 שנים היינו בסביבה שבכל הרצאה ובכל מצגת ובכל עיתון היה כתוב אין אלטרנטיבה, אין אלטרנטיבה למניות, יש רק מניות ושום דבר חוץ מזה. אבל שימו לב שנוצרה אלטרנטיבה, מי שבאמת חושש ומפחד, יש היום אפשרות לקבל או ריבית יחסית סבירה בפיקדון בנקאי או בקרן כספית או עוד כל מיני, באמת לא צריך להתבייש פה, כן? אם מישהו שהוא לא מרגיש בטוח ולא מרגיש טוב, אז אני חושב שזה יצר אלטרנטיבה איזושהי, כן? אז כדאי לנצל את זה. אלכס, האם אפשר להתעלם משווקי הקריפטו? זו שאלה אחרונה רק, בבקשה. כן, קדימה, איוון. לא ראיתי התייחסות פשוט לשווקי הקריפטו, לא היה להם כלל השפעה על השווקים המסורתיים לפחות בתקופה האחרונה, כלומר לא בתור שוק עצמאי, האם אנחנו יכולים לראות איזשהו חיבור לטלטלות הגדולות שהיו בשנה האחרונה בהשפעה על ה-S&P או... תראה, שוק הקריפטו ממה שאני הסתכלתי הוא התנהג, הרי הרבה שנים דיברו עליו כאיזושהי אלטרנטיבה, איזשהו משהו שהוא... דווקא בתקופות כאלה אמור לייצר לנו משהו אחר, הרבה יותר טוב, הוא התנהג די בדומה לשווקים האחרים, די בדומה לשוק המניות, והאם התפוצצות של הבועה הזאת, וזה ללא ספק בועה, היה משהו שגרם נזק לכלכלה? יכול להיות, אבל אני לא... בוא נגיד, לא ראיתי משהו מעבר למערכת קריפטו עצמה, או משהו גדול, כן? לא ראיתי בנקים שמדווחים על הפסדים כבדים בגלל השקעות בקריפטו, לא ראיתי חברות מחוץ לתחום הזה שגם היו להם איזה שהם קשיים גדולים בעקבות. זאת אומרת, זה עולם בפני עצמו, אחד קונה מהשני, השני נותן הלוואה לשלישי, וזה בתוך איזושהי מערכת יחסית סגורה, ולכן לדעתי השפעות רוחביות לא היו כאלה מורגשות. תודה רבה. אוקיי, אז תודה רבה לאלכס. אוקיי, בבקשה, אחרונה באמת. תודה רבה. אלכס, אמרת שהאבטלה תעלה והשכר לא, זה מצב שהוא עדיף, כי צמיחה ביותר אינפלציה זה לא עדיף. אמרת שזה קורה דרך העלאה של הריבית. השאלה אם אתה יכול להסביר איך העלאה של הריבית משפיעה באופן ישיר על האבטלה או שרק דרך העליית מחירים? תודה. פשוט לעליית ריבית יש אפקט מקרר, כן? זה גורם לכך שכמו שהראיתי שאנשים מתחילים להחזיר יותר כסף על ההלוואות. הרי כלכלה בסוף, הוצאה שלי זה הכנסה של מישהו אחר. זו המערכת. אני
ממליץ לכולם, אולי אני אתן המלצה ככה בפשטות, אבל מאוד בנגישות לראות, יש, אתם מכירים את ריי דליו, הוא מייסד של קרן ברידג'ווטר, ויש לו ביוטיוב סרטון How Economy Works או משהו כזה. כן, משהו כזה, אז תראו את זה, אבל בגדול, אם הריבית עולה, זה פשוט משאיר לאנשים פחות כסף להוצאות, פחות כסף להוצאות, זה פחות הכנסה של איזשהו עסק אחר, פחות תעסוקה של מישהו אחר, זה, זה, זה בגדול האפקט העיקרי של כל, כל המהלך הזה, שכמו שאמרתי, הוא לא עושה טוב כמעט לאף אחד חוץ מאלה שיש להם רק חסכונות ואז הם נהנים מהעליית ריבית, כל אלה שיש להם חובות או חברות שצריכות לקחת הלוואות בשביל לעשות השקעות, זה בעיקר מייקר להם עלויות ובסוף גורם לשרשרת ההשפעות שמגיעה גם לשכר של העובד עובד בחברה. תודה רבה. אפשר שאלה אחרונה? כן. לגבי השוק הנדלן בסין, אמרת שיש ירידה בזמן האחרון, בקצרה, ממה זה נובע? שוק הנדלן קודם כל בעולם רואים ירידת מחירים כבר ברור מאוד, כן? זה היה גל ספקולטיבי האחרון של עליות, נכון שמדברים על מחסור בדירות, אבל שימו לב שזה היה בכל העולם, זה לא יכול להיות שבכל העולם יש מחסור, כן? זה היה גל ספקולטיבי שנוצר ביציאה מהקורונה עם הרבה מאוד חסכונות וריבית אפסית שהוא פשוט הקפיץ את כל הנכסים כולל נכסי הנדלן, ועכשיו זה מתחיל להתקרר בגלל דברים שדיברתי, ואנחנו בישראל לא ראינו בינתיים ירידות מחירים, אבל ראינו בהחלט ירידה מאוד משמעותית בכמות העסקאות, ב-30-40%. זאת אומרת, אני חושב שבשלב ראשון המחירים יפסיקו לעלות, יכול להיות שבשלב שני הם ירדו, זה לא חסר תקדים בישראל, רק שאנשים לפעמים חושבים שנדלן זה משהו שהוא רק עולה. תתעניינו, תלכו, תבדקו, אתם תראו שהיו תקופות שנדלן גם ירד, בטח במונחים ריאליים, זאת אומרת, בניקוי אינפלציה. ונראה לי שאנחנו איפשהו בתהליך הזה, עוד פעם, אני לא יודע אם זה ירד, כמה זה ירד, אבל לדעתי הצירה זה משהו שהוא מאוד מאוד סביר, כי זה קורה בכל עולם. טוב? תודה רבה, תודה. תודה לכולם. אלכס, תודה רבה. נהדר כמו תמיד, אתה תמשיך לבוא להרצות איתנו. תודה רבה לכולם. תודה רבה, אלכס. תודה רבה, אלכס. תודה רבה.